ברך שמו שמלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא שהוא ראשון ואחרון באדם ולמידת המילה והחסד. מי שברך לאבותינו הקדושים והטובים ועקוב בעלי הברכה השנתית של הפצת המעיינות, יזכו לאריכות ימים, שפע, ישועה, שמחה, ברכה, וכן ירצה ונאמר אמן. השיעור ימי תף צדיק ה', מעלת עושה תשובה מתוך אהבת השם, לשונו הקדושה והתורה, השם יתברך מקרב כל יהודי, זה באופן מיוחד. זהו מה דרך שלמה המלך אמר בשיר השירים, הוא מתאר את האהבה העזה שבין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, בביתים נפלאים ביותר, למשל ומדוגמה, שימו לו תחת ראשי, ומינות החבקני. אומר התרגום, שימו לו תחת ראשי, לא תפילין, ומינו אותך בכינו איזה מזוזה, שמשם מדבר ציבה שתהיה לך בבית מזוזה, אני יודע, מזוזה טוב בני ביתך יקרים קבלים בחיבוק ושמירה מהקדש ברוך הוא, כי ידי המזוזה יש עליך שמירה עליונה, שאף אחד לא יוכל להזיק לך. מי זה אף אחד? לא מבעיה בני אדם, גם שדים ורוחות ומזיקים וכאלה וחומר בני אדם שאינם מגונים. כי יש, גם במזוזה אחד משמות הקודש שנקרא שדי, ראשי תיבות שומר דתות ישראל, וכן שומר דרכי ישראל. אדם יצא לדרך בעזרת השם, ויש לו איזו נסיעה רחוקה, שמדבר שומר עליו שיצא לשלום, שייסע לשלום, יחזור לשלום, כי יש לו מזוזה בפתח הבית. כתוב בגמרא, מנחות מ"ג, כל מי שיש לו תפילין בראשו ובזרועו, ציצית בבגדו, מזוזה בפתחו, נאמר עליו, חונה מלאך אדוני, סביב לרעבך לצם. עצם המצווה, כמה היא נראית לכאורה פשוטה, כמה היא עצומה והיא מגינה על האדם. לכן אסור לאדם לעשות שום פעולה, לפני שמתעטפים בטלית, מניחים תפילין, מיד בבוקר מתפללים תפילת שחרית. רק לאחר מכן יכול לצאת לעניינים שלו לחיים טובים. שמתחילים עבודה ואחר כך מתפללים, מאבדים את הנקודה העיקרית של העבד השם. עובד השם זה אחד שלא עושה שום דבר לפני. הצדיקים היו נזהרים לא רק לא לעשות שום דבר לפני תפילה, אפילו לא מדברים שום מילה. שום שיחת חולין להם מדברים לפני תפילה. ולכן היו מגיעים למדרגה מאוד מאוד נפלאה. אלא מה הגיעים למדרגה כל כך נפלאה? בגלל הדבקות שלהם בהשם, איך הדבקות בא לידי ביטוי? בזה שהמחשבה שלהם ישר פותחת את הבוקר בעבודת השם. בחלב הארץ חלק א' פרק ד' בסוף הבאנו, שהעבודה של הצדיקים זה בחינת מצוות ביקורים בזמן הזה. שבית המקדש קיים אדם מביא ביקורים, מה זה ביקורים? מה שאמרו במשנה, יורד אדם תוך שדו ורואה אשכול שביקרה, תאנה שביקרה וכולי, וקורא אחרי להגמי. אז מה הוא עשה? הוא עשה סימן, התאנה הראשונה, אשכול הראשון, עשו סימן שמגדל, אז הוא אחרי שמוסה, קוצר, בוצר, כל אחד בלשון המתאימה, והורה ולקח אותו בסל מיוחד לבית המקדש, וזה מצוות ביקורים. לכאורה, אם הוא לקח תאנה, יש בה 50 גרם, היא הייתה ראשונה, ויש לה תאנה 200 גרם, היא יותר גדולה פי 4, מה לא עדיף? מה לא? אפילו שהיא יותר גדולה ויותר יפה, אבל זאת הייתה ראשונה. מי נקרא משובח הראשון? זריז. אותו דבר בעבודת השם. שאדם מקדיש את הראשית של היום לקדוש ברוך הוא, זה בחינת מצוות ביקורים. יש בנפש האדם ג' כוחות. שלושת הכוחות של נפש האדם, להתגלות הנפש, הם כלי המחשבה, כלי הדיבור, כלי המעשה. צדיקים משעבדים את המחשבה הראשונה של היום, שיביתי אדוני לנגדי תמיד. הדיבור הראשון, מודה אני לפניך מאליך וכאן שעזרת בי נשמתי בחמלה ובאמונתך. והמעשה הראשון, נטילת ידיים. מקדישים את המחשבה דיבור מעשה ראשונים להשם יתברך. החסידים מביאים שגם עושים את המחשבה דיבור מעשה האחרונים של היום גם להשם יתברך. המחשבה האחרונה של היום, המעשה האחרון של היום מכין כלי מגהרה אם נטלה על האדם איתה. הדיבור האחרון של היום, מהו? זה קריאת שמע על המיטה. המחשבה האחרונה מערער בדברי תורת שיש. אז גם פותחים את היום בקדושה, גם סוגרים אותו בקדושה. בכל אופן יצא, שאלו שלא מתחילים עבודה ולא שום דבר לפני, שהם זוכים להתפלל, הם נקשרים בשכינה.
לכן אשריהם אשר חלקם, וגם למשל אדם שצריך לעבוד לילה, או למשל מהשמורת, נהגים שצריכים לצאת נגיד למסעיות, או כל מיני כאלו, צריכים לפתוח משמרת, נגיד בשעה 2 בלילה, עוד לא הגיע הזמן תפילה. אין בעיה, הוא קם, נתן לידיים, שוטף פנים, מתארגן, התפנה, הסתדר, פתח סידור, תגיד, ישנת, נכון? שנת קבע, אז תגיד כל ברכות השחר. כיוון שבחצות לילה אפשר לומר כל ברכות השחר. ואם יש לך חצי שעה, שנת קבע זה על מיטה, יכול גם ברכות התורה להוסיף. מברך כל הברכות, ואז יעשה תיקון החצות, יפתח בסידור, כל הסידור מספרדים יש, תיקון רחל ותיקון לאה. שתי תיקונים, ששתיהם יש בהם עניין גדול בעולמות למעלה, עיקר פתח אליהו, אמר רבי שמעון, ירבה, זה תפילת הרשש, יכול להוסיף אם יש לו זמן איזה תיקון כללי, יצא לדרך. עכשיו אתה יוצא לדרך, עולה לאוטו שלך, לרכב, למונית, למסעית, שים שיעור תורה. אל תשמע רדיו עכשיו. אף פעם לא כדאי לשמוע רדיו, זה מטמטם את הנפש. אבל תשמע שיעור תורה. קח שיעור של הרב, תשמע על הסדר, איזה שיעור מתוק בפנימיות, יחזק אותך, יחיה אותך. זה שעות ראויות, מוח צלול, מוח מסוגל להכיל דבר השם. אתה יכול ללמוד גמרא, אני אשים שיעור רב סבתו. אם לא עושים גם שיעור של אמיר לארץ, יעשה לך הרבה טוב בראש, הרבה טוב במוח, בלב, בנפש, יתן לך תשובות לכל החיים שלך. בלי להתרבה בשום דבר. ואז אני מגיע לו את השחר, בשעה הזאת שעלו לו את השחר, זה שעה של התרצן גדול מאוד. כתבי הארי כתוב, שער הכוונות, בזמן הזה השכינה הקדושה עולה בעולמות למעלה. כל יהודי שאז נמצא נאור, הוא עוסק בתורה ובתפילה, השכינה מעלה אותו איתה בעולמות העליונים באצילות. וזו זכות גדולה. נהיה של טהרה כל היום, קדושה כל היום, ברכה כל היום, דבקות בהשם כל היום. וזה מאוד מאוד חשוב. ולכן כשאדם פותח את היום בקודש, זה זכות גדולה. ואז איך שמזדמן ההזדמנות הראשונה, פעל שחרית ומתפעל שחרית בנחת. וזה זכות גדולה מאוד. לפחות אם הוא זוכל לעמוד לתפילה בעמידה בנצח אמה. זה נקרא צדיק. אפילו כמה דקות לפני הנץ, זה מעלה גדולה מאוד. כמה שיכול להקדים, זה ברכה גדולה. רק שיעבור על אותה שחר, מי כמה דקות אחר על אותה שחר, יכול גם לעשות הכל. וזו זכות ממש גדולה. ציצית, תפילין, לקבוע את המקום שלו, ואז ימשיך עם כל הפרנסה והעניינים שלו. אבל אז הקדוש ברוך עושה לו חפציו, שהוא מליך את השם יתברך. על פי הקבלה, כיוון שאדם ישן שנת קבע, חצי שעה, על מידה הפרט מגיע חצות לילה, אסור לאכול כלום. לשתות יכול להקל בזגוס קפה. על פי הפשעת, על פי הנגלה, ושאני רק עם מעלות השחר אסור לאכול. אם לא ישן בכלל, יכול לאכול עד עלות השחר. אבל כמעט שגיע עלות השחר, זמן תפילה זו. צריך עכשיו, עסק עם תפילה. אדם רעב, שורן ארוך כותב, רעב עצמם בכלל החולים, אבל לא מטרה להיות חולה. מטרה להיות בריא. אנחנו לא מחפשים פטורים, אנחנו מחפשים לקיים כדי לקיים. ואז בוודאי, אדם שעושה ככה ירץ לך, כמו שנאמר, אז תלך לבטר דרכך. בלכתך לעצור צעדיך, אם אתה רוצה תיקשל, כי אדוני בחסלך, שמר גלך מלאכת. גם אם תקלות, זה לא קשור לך. אתה כבר ביטלת את כל הרצונות האישים שלך, מול הרצון שבור העולם, כדי לעבוד אותו. כמו שכתוב, עבדתם את אדוני אלוהיכם. ואז מה כתוב? מה התוצאה? וברך את לחמך ואת ממך. ואסיר אותי מחלה מקרבך. לא תהיה משקלה והקרה בארצך. מספר ימיך, פסוקים של הרבה ברכות שנשפעים לאדם מכוח מה, גם בפרנסה, גם בבריאות, גם באריכות עם כוח מה, וכוח זה שהוא זוכה לשמר את גופו בטהרה, ולהיות כולו נקי וטהור לעבודת השם. איך שהוא פתח את העיניים, ישר עבודת השם. אותו דבר גם סגירת היום. אז כמו שהוא פתח את היום בקדושה, גם סוגר את היום בקדושה, וזה שומר את האדם מאוד. מעצם זה שהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו ירד, להוציא את עם ישראל ממצרים, נוכל גם ללמוד לכל בעל תשובה, שאם התשובה שלו היא אמיתית וכנה, הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו יורד אליו, לעזור לו, להעלות אותו, מעלות את שבע סימנך, וירד אדוני על הר סיני. כי אז בהר סיני כל עם ישראל לבחן בעלי תשובה, שרבותם ממצרים ירדו לממתת שערי תומה, ממשיך ממתת,
הם שיוצרים מצרים את קבלת התורה בר סיני כל יום, הם יתנו קובצים עוד שער של תומה, ונכנסו לאט לאט בתוך שער הקדושה, שבהגיעה ב-50, כולם יתנקו מכל שערי התומה. למרות שלפני 50 יום היו כולם זרוקים במצרים, מצב רוחני ממש לא טוב, באותו יום שקבלת התורה שהנבח עזב את הכל, עזב את הילדים, שבעה רכים, רבבות מלאכים, וירד אל עם ישראל, כמו שכתוב, ירד אל הר סיני. הוא לא העלה אותם אליו, אלא הוא ירד אליהם, ירד אל העם. ברמז בזה, שכאשר אדם עושה תשובה אמיתית, מפסיק את כל המחדלים והבעיות שלו, עוד לפני שהוא מתקרב אל השם יתברך, השם יתברך מתקרב אליו. לכן תשובה זו היא מסכת לפני עצמה. בחסידות מבואר שיש כמה מדרגות בתשובה. יש תשובה תתאה ויש תשובה עילה. כמו יראת תתאה ויש יראה עילה. אהבה תתאה ויש אהבה עילה. אהבה עליונה להשם זה מדרגות מאוד מאוד נדיחות. גם בזה יש כמה מדרגות. וגם יראה תתאה ויראה עילה. זה דבר גם תשובה. הכוח של תשובה, אם היא תשובה במדרגה העליונה שלה, אז מה זה ההגדרה של תשובה העליונה? שאדם מוכן להקריב את כל חייו, ואת כל מה שיש לו למען השם יתברך. גם יעבור לו בהפך החיים חלילה, הוא לא ימרד פי השם, ואם הוא לא כל ימרד פי השם, הוא לא מסיח דעת ממנו. הוא מוכן גם אשתו ובניו וכספו וזהבו והבית שלו, כל מה שיש לו למען אהבת השם. זה מדרגה מאוד מאוד גבוהה. זה מדרגה שמהפך כל הזדונות שלו לזכויות. הופך אותו להיות כלי קודש, קודש קודשים. וזו זכות מאוד גדולה. וזה גם מנקה למפרע כל החטאים. תראו לכם, יש ממיר אחד שהפך את כל המינוסים של אדם בחשבון 30-40 שנה לפלוס אחד גדול. איך אתה מחשיב אותו? אותו מופת, יש לך ממיר, עשה כל המינוסים פלוס, אוף, תביא אותו. גם מיליון דולר תביא אותו. למה זה? יש את המחשב. יש שפע גדול מזה. אתה דבר ככה זה. תשובה שלמה, תשובה מיראה. שלמה מאהבה. התשובה העליונה זה רק שהיא שלמה. תשובה זה דבר ענק. שלא כל אחד יודע איך עושים אותו. נכון. יש הרבה שלא מצליחים את תשובה, חוזרים אחורה. כי תשובה שנעשית על ידי כפייה, או על ידי כל דבר שקשור עובר דרך גליפות, כסף, מלונות וכו', לא יכולה להחזיק מעמד. תשובה עושים מתוך דבר אחד, הבנה שאתה אוהב את הקדוש ברוך הוא. זהו, אל תעשה. זהו, אל תעשה יותר מזה. ברגע שהחלטת שאתה אוהב את השם, כל יום תדאג איך לאהוב את השם עוד יותר. יש משהו שלמדת, או הבנת שהשם לא אוהב, אתה תימנע ממנו. עובר עוד יום, למדת עוד הלכה, למדת שיש עוד משהו שהשם לא אוהב, אתה לא תעשה את זה, אתה כמו שם בוחזר ובוחזיין, טובה מרדות אחת בליבו של אדם, יותר מהמלכויות. זה מה שמוגר, אמר רבי יוחנן שרבי יוסי, טובה מרדות אחת בליבו של אדם, טוב יותר לאדם שיכנה את עצמו לפני הקדוש ברוך הוא מתוך כך יעשה חשבון נפש, ויעשה תשובה יותר מהמלכויות, יותר מהעונשים אחרים, שאדם עתיד שנאמר, ורדפה את מאהביה, אמרה לך ואשווה לשיע הראשון כי טוב לי אז מעטה. פסוק שהמשרה יקבל כמה אנשים למעשה מראים, לפני למזלות משום שיחשוב שהם מיטיבו עמם, וכשיראו שהם אינם מועילים, ישבו לקדוש ברוך הוא חליבם. כאשר הכנעה הטובה יותר מהמלכויות. יש לקי שאמר, השכנעה יותר טובה ממאה המלכויות, שקבל מאחר של מועד אחד גערה ומבין, מהקוד כסיל של יערה אחת לאדם שמבין, טוב יותר מכסיל שיקור דוק 100 פעמים. אז סיכום של השיעור של היום, אדם שנזהר לא לעשות שום דבר קודש שיתתם את תלית, נניח תפילים, מתפלל לקדש בו, מצליח אותו בכל דרך הרבה. ב', אדם שעושה תשובה אמיתית מאהבת השם, ומתוך רצון אמיתי לעשות רצון השם, שמדבר חוזר לו, להצליח להתקדם לעלות עד שיצא במקומות האפלים שבהם הוא נמצא. יפה, אז הגענו היום, שיעור נפלא מאוד. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, אם לא אחד לעולם, אמן ואמן.